שלום וברוכים הבאים לנפול של נמושות, פודקאסט כי נשבר הזין. האמת, נשבר הזין ואין מה לעשות, אז הגענו לפדפד. הפעם ממחילת הארנב, אי שם במרכז הארץ. כרגיל פעם בשנה פחות או יותר, אנחנו נפגשים לעשות פודקאסט בריל לייף. האמת, אתה אומר שזה פעם בשנה, אבל שמתי לב שהתדירות היא מאוד משתנה. יש שנים שזה 3 פעמים בשנה, ושנים שבכלל לא. אתה צריך לשלוט על התדירות שלך. אתה צריך לשלוט על מתי אתה בא לבקר. אני בא לבקר. אגב לבקר, מתי אני מבקר אצלך פעם הבאה? מתי אמרנו? בוא. יש מצב ל... מה זה? רגע. בוא נפתח את זה. אני באמת חיכיתי שנתחיל להקליט את הפודקאסט כדי לפתוח את הנושא הזה. יאללה. מה זאת אומרת בא לבקר? אתה אמרת לי שבאמצע ינואר אתה עובר לברלין סופית גמור חתום ונעול. זה היה דיבור פעם אחרונה שאני שמעתי. נכון, ואז באמת נשבר הזין. אבל מאז נשבר הזין, ועוד נשבר הזין, ואז לא היה לי זין לעשות זין על הכל, ולשבור את הזין ולעבור לברלינסקי. אתה בלבלת אותי מרוב זין. אין לי שאין שום זה מה אתה מנסה להגיד. זה עובד על רבים מהאנשים בעולם. חשבתי לעבור לברלין, ואז לקחתי כמה פרויקטים, ולקחתי עוד כמה פרויקטים, ועכשיו, איך אומר הנסיך המפרדינק בנסיכה הקסומה? I'm swamped. אז הסיבה שאתה לא רוצה לעבור זה כי יש לך יותר מדי עבודה? לא, זו לא הסיבה. זה כרגע התירוץ. כרגע התירוץ. כן, אתה יודע, כמו שכדי דבר. אז זה לא ביטול, זה דחייה. עד שיהיה רגע העומס בעבודה. כן. אני מניח, אני בושה וחרפה. ונשבר הזין. כמו שמאזיננו בוודאי יודעים. מאזיננו יודעים שאני בושה וחרפה, אבל בתור בושה וחרפה אני מאוד מתגאה בבושתי ובחרפתי. אפילו אני דוגל בו. אתה מתבוסס בזה. אני מתבוסס ואני דוגל בו. אם לא בושתי וחרפתי, מה לי? הכנת לנו רשימה, נכון? אני תמיד מכין רשימה, אתה יודע. שאני אסתכל ברשימה, שנעבור ישר לנושא הראשון? תשמע, הזמן קצר והמלאכה מרובה, אתם אולי לא יודעים את זה, אבל אני הסתכלתי ברשימה קודם וחשכו עיניי, כמות הנושאים שם בלתי נגמרת, אנחנו צריכים לעבור להם אחד-אחד, זה יהיה קשה. מה, הרשימה שלי? לי אין רשימה, אני אף לא מגיע עם רשימה. אני כותב בערך 7 נושאים, לפני שאנחנו יושבים להקליט כל פרק, ומתוכם אנחנו בדרך כלל יוצא לנו לדבר אולי על 2. ואז כל פעם נשאר בקלוג של 5 ברשימה, שהם פשוט מצטברים שם. אז לא פלא שזאת רשימה כרוך הגלות, זה פשוט כל הנפולת של הנמושות. אז מה, חצבת? חצבת, כן. לא, לא חליתם בחצבת בזמן הטיסה לארץ? לא שהודיעו לנו עדיין, אבל כן תהיתי אם אני צריך לעבור חיסון לפני שאני בא, אבל הבנתי שאני בשנתון הבטוח. אתה בשנתון הבטוח? איזה שנתון אתה? אני 79. נו, נשמע שזה בסדר. כן, אבל פיבי לא. פיבי לא. היא צריכה להתחסן. אבל פיבי אמרה שתעזבו אותה באמא שלה, היא בת 29. היא הולכת להתחסן. היא הייתה צריכה לעשות את החיסון לפני שהיא מגיעה לארץ. כן, אבל נו, היא לא חשבה על זה. מי חושב שצריך להתחסן לפני שנוסעים לישראל? מה זה מדינת עולם רגע. כן, מדינת עולם שלישי. אמרנו כבר שההבדל בין ישראל להודו, זה שבהודו אתה יכול לשחד את השוטר ב-100 רופי, הוא ישחרר אותך, ובישראל גם 100 שקל לא יעזרו לך. וגם זה כבר לא נכון. למה לא? לפי מה שהבנתי מהאנשים, השוחד בהודו כבר לא מה שהיה פעם. סליחה, אני הייתי בהודו לפני כמה שנים, ואני אישית ישבתי על הים עם קבוצת ישראלים, והגיע שוטר, תפס את הבן אדם, עם משהו, שלא נציין את שמו, מפאת עורכי הדין המאזינים לנו, ואמר לו, טוב, תביא לי דרכון, הם הלכו ביחד לחושה, ובמקום דרכון, הוא יצא עם 1,000 רופי, ואז השוטר אמר לו, לא, זה לא מספיק, אז הוא חזר לחושה, והביא לו עוד 1,000 רופי, ואז השוטר הלך, טוב לבב, הייתה סיטואציה מאוד מעניינת. אני בטוח. כן. אז מה חצבת, אה? אז מה חצבת? אז זהו, אז תשמע, מגפת החצבת משתוללת. אני אישית לא דיברתי עם אדם שמתנגד לחיסון חצבת, אבל כל פעם שאני שומע על כאלה אנשים באינטרנטים, חושכות עיניי, ואז אני נזכר בדמוקרטיה. איזו? בדיוק.
דמוקרטיה נכשלת בגלל שיש אנשים שמתנגדים לחצבת. מאותה סיבה. אני לא זוכר מי זה היה שאמר שאם אתה רוצה להבין מה הבעיה עם דמוקרטיה, שוחח 5 דקות עם הבוחר הממוצע. נכון, אבל אתה יודע מה אומרים על אנרכיה? מה אומרים על אנרכיה? היא שיטת ממשל גרועה, אבל היא הרבה יותר טובה מלהיות בלי שיטת ממשל בכלל. אותו דבר אפשר גם להגיד על דמוקרטיה. אני לא בטוח שהבנתי. גם אני לא בטוח מה אמרתי, אבל כאן אני רק רוצה להדכן את מאזיננו בפיד ובפוד ובכל המערכות הקיימות, שלפני שאנחנו הקלטנו את הפוד הזה, אנחנו הלכנו לאכול חומוס. זה נכון. אני שברתי סי ולקחתי שתי תוספות וסיימתי את שתיהן, נכון מוקס? כל מדויק. כל מדויק. ולאחר מכן אנחנו, וכמובן שתינו שם הקפה, ולאחר מכן הגענו לכאן, למחילה, וכאן הכנתי קפה שחור חזק מאוד בפינג'אן, כן, ושתיתי עוד קפה. ואכלנו רוגלח גם. ואכלנו רוגלח, בל נשכח, של הביוקר, ועכשיו אני עם מוח די פצוץ. אז בבקשה, לא לנסות להגיע לרמה קוהרנטית לגבי הפרשנות לדבריי. זה בסדר, ארנב, קוהרנטיות זה פופטיץ. יפה, אז למה אתה שואל אותי שאלות? למה אתה, אני אומר לך כל מיני דברים על דמוקרטיה, אבל אתה חוקר. למה אתה חוקר? זרום. אז מה חצי מצא? מה, בוא נדבר על הסינגולריות. על סינגולריות. הסינגולריות. למה לא עושים סינגולריות על בלוקצ'יין? לא הצליחו להחליט על צבע הבלוקצ'יין שהם רוצים. האמת, אם יהיה בלוקצ'יין בצבע סגול. אם הוא בלי נצנצים, אתה מבין? אם נצנצים בצבע זהב. אוקיי. יש מצב שאני שם על זה את ליברת הבשר שלי. אני לא בטוח שזה עובד ככה. למה? זה לא עובד בשום, זה לא עובד בכלל. אם תשים על בלוקצ'יין ליבת זהב, ליברת בשר, לא שיער. אתה מקבל סינגולריות? יכול להיות. נראה לי שאנחנו הולכים כאן לכיוון הסוריאליסטי מאוד. בוא נעבור על הרשימה, אז מה, חצבת? חצבת? לא, האמת, תשמע, יש לי כמה חברים שהילדים שלהם נחשפו לחצבת לאחרונה, וזה באופן רציני. זה מאוד מפחיד, אני לא מבין למה האנשים האלה לא מתחסנים, למה הם מאמינים לאנשים באינטרנט מאשר לרופאים, אבל זה מה יש, זה מה יש. כנראה זה השלב האבולוציוני שאליו הגענו. כל האבולוציה התייאשה מלהכחיד את האנושות ולצמצם את האנושות בדרכים אחרות, כמו מלחמות, מחלות ללא מרפא, אנשים שלא רוצים להביא ילדים וכן הלאה. האבולוציה התייאשה, היא לא מצליחה להכחיד את האנושות, אז היא תכחיד אותה באמצעות טיפשות. העניין הוא שאבולוציה עובדת לפי זה שיש מבחר גדול של, לצורך העניין, אנשים שונים בעולם. ככל שמבחר הזה יותר גדול, ככה האוכלוסייה תהיה יותר עמידה בפני אירועים בלתי צפויים. ככל שיש לך יותר אנשים שאוהבים מלוח לדוגמה, ככה האוכלוסייה תהיה חסינה בפני פגע שמחסל את כל הדברים המתוקים, לצורך העניין. ככל שיש לך יותר שוני לגבי יותר ממדים, ככה האוכלוסייה היא בריאה יותר. והאבולוציה החליטה שזה נכון גם, לא רק לגבי אינטליגנציה, אלא גם לגבי היחס לדברים חדשים כגון טכנולוגיה. יש אנשים כמוני וכמוך, שהם על ספקטרום של אוהבי שינויים. ואנחנו חוגגים מזה שדברים חדשים ומופלאים קורים כל הזמן, ופחות תינוקות מתים וכל מיני דברים חיובים כאלה. מדהים. ויש אנשים שאומרים, מי לקח לי את מוות התינוקות שלי, תחזירו את זה מיד. כי הם לא אוהבים דברים חדשים, אפילו אם הם טובים להם. נכון. אבל אתה יודע מה אומרים על דברים חדשים. כל הדברים החדשים שהומצאו לפני שהיית בן 20, הם נחשבים מדהימים, אנחנו נמצאים בעתיד ואיזה יופי. כל הדברים שהומצאו עד שאתה בן 35, הם נחשבים סבירים והגיוניים שיומצאו. כל הדברים שהומצאו אחרי שאתה עובר את גיל 35, גימקים מטופשים של היום? לא. מה? אני לא מאמין שעשו את זה, עכשיו כולנו נרד לטמיון.
זה מזכיר לי את הביטוי ידוע, אם אתה לא קומוניסט עד גיל 20 אין לך לב, אם אתה לא קפיטליסט על גיל 60 אין לך מוח. מעניין. שניהם לדעתי דפוקים מהיסוד. ההנחה היא שככל שאתה מתבגר ככה, הטבע שלך משתנה מאוהב חידושים לאוהב לשונא חידושים. אני בטוח שיש אנשים שעושים את המעבר הזה, אני לא חושב שהוא חוק טבע. אני חושב שגם יש כאלה שעושים את התהליך ההפוך. אתה אומר שיש אנשים שכשמתבגרים הם נהיים חולמנים? אנשים משתנים, זה מה שאני אומר. כן, הפעם אחרונה שאנשים השתנו, אתה יודע, היו לנו את הנאצים. איך, איך הגענו לנאצים? איך, איך מפעמת לי אותם עכשיו? אין שום קשר, השיחה לא תקשור בשיט לנאצים, עכשיו היית חייב להעלות אותם. אוקיי, ואני אלטש את הנקודה, בסדר? לטש. העולם הולך לכיוון לאומני, זה אנחנו יודעים. נכון? אתה רואה אנשים בוחרים את טראמפ, את פוטין, את אורבן, את ארדואן, ועוד כל מיני אנשים שאנחנו לא נצניע כדי ש... למנוע דפיקות מיותרות על הדלת. בדיוק. העולם הולך לכיוון לאומני. הקיצון של הלאומנות זה מלחמה לאומנית. הפעם האחרונה שהייתה מלחמה לאומנית בסדר גודל העולמי הייתה כשהיו את הנאצים. אז סליחה שקיצרתי לך את כל הדיבור הארוך הזה, ואמרתי לך נאצים, אז הנאצים. בסוף כל דיון שמתרחש בעברית יושב נאצים נרגילה. קרמטורים, התכוונת. אז מה, חצבת? בוא נעבור לרשימה. אוקיי, יש מחלה מדבקת. קשה מאוד שפושה ברחובות ישראל, ואני במשך טיולי פה בארץ, במשך כמה ימים האחרונים, אני גיליתי שכמות המקרי ההידבקות בארץ הוא גבוה הרבה יותר ממה שאני שיערתי. ולמחלה הזאת קוראים יוניקלו. אני חייב לציין שאני גם דבוק במחלה הזאת. זה פשוט חם ונעים. זה כמו להיות בתוך צמר גפן מתוק, פגעי מזג האוויר שלא לא כולל מים, לא נוגעים בך. יש פה פגעי מזג האוויר? לי קר, לך חם. אנחנו יכולים לדבר למה זה קורה, אבל אני אסכם לך את כל מה שאנחנו נדבר לגבי זה, אנחנו שונים. כן, okay. אנחנו גם הגענו למסקנה הזאת בפודקאסט הזה נראה לי. יפה, אז לי קר כל הזמן. אני יכול לציין את העובדה המצערת להרבה אנשים כאן, אני הוצאתי תפוח בספטמבר בישראל. יש אנשים שלא הוציאו תפוח גם בדצמבר בישראל. אוקיי? אנחנו שונים. אתה רגיל לטמפרטורה של 5 מעלות. אני רגיל לטמפרטורה של 35 מעלות, ועדיף שתהיה בדלי ב-95% לחות. אז כשהטמפרטורה בישראל מגיעה ל-15 מעלות. אם אני לובש על עצמי סוג של שמיכת פוך, החיים יותר טובים. לך, הטמפרטורה הזאת, חם. זה נורא אחיד אבל. אין שום סגנון ליוניקלו, יש להם את הדבר המרובע הזה עם המפסים וזהו, הם כולם נראים בדיוק אותו דבר, ההבדל היחידי בין יוניקלו זה הצבע. נכון, אבל אם תסתכל טוב על הישראלים, אתה תראה דבר מדהים. כולם עושים אותו דבר ואין שוליים. נכון. נכון? זאת אומרת, אתה יושב לך על סיר הבשר בגרמניה, איפה שיש... תקן אותי אם אני טועה ב-40 או 80 או 60 מיליון בני אדם? הייתי מתקן אתכם, הייתי יודע. בסדר, בוא נגיד בממוצע 60 מיליון בני אדם. אוקיי? בישראל יש בין 6 ל-12 מיליון בני אדם, תלוי איך אתה סופר אותם. כמה אתה גזעני ואיזה שטחים אתה מכליל. את חושב שזה עניין של גודל האוכלוסייה? בתוך גודל האוכלוסייה הזה, בסדר, קשה, בגודל אוכלוסייה שקטן פי 10, יותר קשה לקבוצות שוליים להתקיים. ברגע שקבוצות השוליים קטנות מתחת לגודל מסוים, הם כמו במשחק החיים הוא של במחשב. קונווי. קונווי, כן. ברגע שהן קטנות מדי, אז הן נעלמות. ואז כל מה שנשאר זה מיינסטרים. עכשיו, ישראל היא גם ככה מיינסטרים, כי יש כאן דיבור מאוד של אנחנו מולם. נראה לי שזה פקטור הרבה יותר חזק מאשר גודל האוכלוסייה. אני חושב שזה פקטור מאוד חזק בקטע של גודל של האוכלוסייה. גם בארצות הברית הרי יש את השיח הזה של אנחנו מול כולם. אבל בארצות הברית יש 400 מיליון איש.
אז קבוצות שוליים יכולות להתקיים, אתה יודע, אתה יכול להיות בפסטיבל שוליים של 50,000 איש, בישראל פסטיבל שוליים של 100 איש פשוט לא קורה, אוקיי? אז תופעות כדי שיהיה להם גודל מסוים צריכות לעבור איזשהו סף מינימלי, ואז אתה יודע, כל הלבוש החם בארץ שהוא יותר מסוודר נעלם, חוץ מיוניקלו שהוא הסטנדרט, כי ככה. כי הם עשו כניסה מטורפת לשוק, ונתנו מחירי רצפה כנראה, וחתכו את כל המתחרים. זה לא מחירי רצפה בארץ, זה מחירי רצפה בעולם. בסדר. בעולם זה, כאילו, יוניקלו עולה מה, 50 יורו, 60 יורו, זהו. ככה עושה חברה שרוצה להגדיל את נתח השוק שלה. לא, אבל זה מה שזה עולה, כי זה פאקינג סמיכת פוך קטנה. זה פוך נייד. זה פוך נייד. שהוא, שיש לו איזה קליפה קצת יותר קשיחה מסמיכה. זה מאוד זול לייצר, אז למה לא לקחת את זה? גם בישראל, אתה יודע, בישראל בתור מדינת העולם שלישי יש לה שכבת עוני מאוד גדולה. נכון, אבל תשמע, אני מרים את הדבר הזה, זה כל כך קל ועדין, קשה לי להאמין שזה באיכות מאוד גבוהה. זה באיכות טובה, ויותר מזה, זה זול, ככה שאתה יכול לקנות כל שנה אחד חדש. וזה מה שמשנה, זאת אומרת, משך השנה שהשתמשת בו, סליחה, משך ארבעה חודשים שהשתמשת בו, הוא נהדר. זה הקופקס של המעילים? זה... לא, לא. תשמע, כשאתה רואה אותו דבר כל הזמן, אז הוא נראה לך באמת קצת בנאלי. נכון? והבנתי שבברלין להסתובב עם יוניקלו, זה נחשב מאוד היפסטרי. אבל בארץ נחשב מאוד מיינסטרים. יכול להיות שבגלל שאתה רואה את זה כל הזמן, זה נראה לך בנאלי. פשוט מדהים אותי שאחד מכל שניים שלושה מעילים ברחוב. אתה יודע כמה עולה מעיל באותה רמה של יוניקלו שהוא לא יוניקלו? שאין לו את הפסים האלה? אתה שואל אותי, למחירים שזה דבר שאני לא מבין בו בישראל, שזה דבר שאני ממש לא מבין בו. בסדר, יוניקלו עולה משהו כמו 200 שקל, בסדר? מעיל נורמלי עולה משהו כמו 1000 פלוס, נכון? באמת? Welcome to Israel. סליחה, כמו שאני אוהב להגיד. Welcome to Israel. כן, הבנתי שככה אתה אוהב להגיד. נכון. נכון, אתה יכול להשיג דברים בפחות. אבל מהם טובים. פיבי התעצבנה היום על קפה לנדבר. כמה לקחו לה? 82 שקל. על מה? סנדוויץ', קפה, קרואסון ומים. מים מבקבוק? לא, לא מים, זה היה הפוך. הפוך ואספרסו? סנדוויץ' ומאפה. הפוך גדול עם סויה? לא, לא סויה. זה משנה משהו? לא, אבל ישראל זה אחד מהמקומות הכי יקרים בעולם. ארץ הקודש. היא הייתה בטוחה שמנסים לעשות עליה תרגיל. סבבה לשלם. בישראל זה מאוד חשוב להסתכל על התפריט לפני שמזמינים משהו. זה לא ברלין כאן. אתם לא בקנזס, טוטו. You can say that again. כן. חשוב להסתכל על התפריט, אלא אם יש לך... אז מה, חצבת? בוא נעבור לרשימה. אגב, הנה, קיבלתי וואטסאפ מאבי גבאי. יש בחירות? אני לא יודע שיש בחירות. ראיתי שלטים על אוטובוסים וכאלה. כן? שיש בחירות? תמיד, תמיד יש איום בחירות, לא? זה כמו איום מלחמה, תמיד, תמיד נמצא שם, מעבר לאופק. הלוואי שנגמור עם זה כבר, כי לפני הבחירות אנחנו צריכים שתהיה מלחמה איזה שלושה חודשים לפני. אחרי זה לא ילך. זהו, אני חושב שהתחילו את המלחמה ואז דחו את הבחירות ואז לא ידעו מה עסקים במלחמה, אז שמו אותה על השתנה בינתיים. זה... אולי נעשה בחירות בזק, ככה שלא תהיה מלחמה לפני. בלי צוואל. בלי מה? בלי צוואל. מה זה ול? בחירות בזק. בחירות בזק? באמת? ול זה בחירות בדויטשלנדיש? אוקיי. קיצר, ה-SMS'ים האלה של הבחירות מצבנים. זה מה שיש להגיד. אוקיי. אני לא הייתי מודע שיש דבר כזה. מה, ה-SMS'ים של בחירות? כן. וואו, לפני הבחירות לרשויות המקומיות, שאין לי מושג מה הצבעתי בכלל, זה לא באמת משנה, לא מכיר את המועמדים, וגם ככה כולם חרה. זה לא כמו אצלכם שיש מועמדים טובים ורעים, אצלנו כולם חרה. אז קיבלתי עשרות אס-אמסים מעמותות ומועמדים, שאין לי מושג מי הם. לא אחרי זה תקופה. לא אחרי זה תקופה של כמה שבועות, כולל מערים אחרות. זאת אומרת, מעולם לא גרתי ברמת גן. מעולם לא היה לי שום קשר לרמת גן. מעולם לא התגוררתי ברמת גן. I'll say this again, read my lips. Read my lips. Me and רמת גן were never... I did not touch this city. למה קיבלתי אס-אמסים שם? לא חבל על הטרגטינג הזה? מה? כן, נתתי מכה עם הטלפון
על הקרסול, ואתם שמעתם את זה. עד כדי ככה אני מוצבן על ה-SMS'ים האלה. היה לי משהו להגיד, שכחתי אותו. מוקס, אתה לא בפוקוס, ויש לך ציפורניים כחולות. אני לא בפוקוס, אבל את הציפורניים שהכחולות שלי רואים דרך הסופט פוקוס שאני נמצא בו כרגע. פמון. אני רק רוצה להגיד שזה בהחלט חידוש. פעם אחרי שראיתי את מוקס עם ציפורניים צבועות, זה היה לפני שנים רבות, והציפורניים שלו היו צבועות בשחור. עכשיו הן כחלחלות. אני ממליץ לכולכם לראות, ואם לא, תבקשו ממנו תמונה. אני החלטתי, תמיד הייתי צובט את ציפורניים, אבל לא הייתי הולך לעבודה עם ציפורניים צבועות, כי לא יפה וזה, ועבודה וזה. ואז היה יוצא שהייתי צובע אותם רק בחופשים ארוכים, שבהם לא הייתי צריך ללכת לעבודה, ואז יכולתי לצבוע את הציפורניים. אבל לפני איזה כמה חודשים, אני חושב שפשוט כשחזרתי לעבודה מהחופשת מחלה שלי, אמרתי לעצמי, חיים קצרים מדי כדי להתחיל להתחנפן לאנשים. אני רוצה, אני אצבע את הפאקינג ציפורניים שלי ולך לעבודה ככה. ומאז ציפורניים שלי צבועות פחות או יותר. באמת? כן. Yeah. מאז? באמת, היית הרבה זמן ב... חזרת לעבודה, נכון, באמת פעם אחרונה שעשינו את הפוד, זה היה כשחזרת לעבודה. נכון. ומאז אתה עובד? כן. פול טיים? תראה אותך. עובד, בן אדם רציני, גרמני שהעבודה משחררת אותו. איך עוד פעם הגענו לנאצים? איך עוד פעם הגענו לנאצים? אני לא אמרתי נאצים, אמרתי שלופים. גודווין מתהפך בקברו. גודווין לא מתהפך, והוא לא בקברו, אני עוקב אחריו בטוויטר, והוא כל הזמן מבלשט לגבי עד כמה טראמפ רע לאנושות. טוב, נו. זה מה שאמריקאים עושים בימינו. נו, בסדר, להם יש את הנאצים. נאצים כתומים. נאצים בצבע כתום, זה לא רע. לפחות הפעם זה יהיה בצבעים שמחים. בבוזני אמבטיה נאצים. בבוזני אמבטיה שיתבחו בכולנו. עם הדרון, עם... עשרות אלפי ננו דרומים יוצאים מתוך בוינג ומחפשים אך ורק את האנשים השחומים מספיק. אך לא שחומים יותר. שמעתם את זה פה לראשונה, עוקבי נפול של נמושות, הנבואה הראשונה לעתיד הבא לנו לרעה. אני חושב שזה נורא נחמד מצדך לחשוב שזה פעם או שמה כאן, אבל צייצתי את הציוץ הזה עם היוטיוב הזה לפני שבוע. זה כמו מין פרפר בגודל 5 על 5 סנטימטר, שמסתובב לו במרחב, והוא מחזיק עליו חומר נפץ פלסטי C4, כמו שאני נקרא. כן, מספיק כדי לפצח גולגולת קטנה. במשקל של 0.3 גרם, ואז הוא פשוט מגיע אליך בשקט, ממש בשקט כי הוא ממש קטן, נדבק לך לעין השלישית קצת מעל הגבות שלך, ומפעיל את החומר הנפץ, ואז יש לך חור קטן שכל המוח זורם החוצה. ואין עכשיו את אותו מייקרו דרון הזה, מיקרו רחפן, אפשר לאמן היום באמצעות לזהות פרצופים, לזהות בן אדם ספציפי, או לחילופים, אפילו לא לזהות בן אדם ספציפי. אתה יכול לאמן אותו לזהות סוג מסוים של בני אדם. זאת אומרת, אתה רוצה שהוא ידבק רק לאנשים שיש להם אף גדול. לדוגמה. ואז אתה, אותו מיקרו דרום, בוא נכפיל אותו ב-100,000, קטנים כאלה שמאוחסנים בתוך חבילות עצומות, רשתות עצומות, מכניסים אותו לתוך בוינג, ונותנים לבוינג הזה לעבור בגובה 30,000 רגל מעל איזה ארץ שאתה לא אוהב את התושבים שלה. ואז הוא פשוט משחרר את הדברים האלה וממשיך. אותם מיקרודרונים פשוט צוללים אל הקרקע, ופשוט מחפשים את כל האנשים שעונים על הפרמטרים, נתמדים להם לראש, וקיבלת את הנדלן מינוס אנשים, בניקוי האנשים. מצבנו לא היה טוב יותר. מה שנקרא ניקוי ראש. ניקוי ראש, כן. יותר טוב מפצצת נוירון. יותר טוב, יותר מפחיד, בלי השפעות לאורך זמן אחר כך שיש קרינה במקום, אי אפשר להתגורר בה. כיף גדול. תענוג.
בטוח שהם עשו את זה קודם בעזה. למה בעזה כשאפשר לעשות בגואטמלה, פרו, קונגו, קונגו, קינשאסה, ליבריה? זה נוח, 20 דקות מתל אביב. כן, אבל הבעיה, הבעיה זה שעזה זה המקום הכי מנותר עלי אדמות. זאת אומרת, זה 40 קילומטר רבוע, מגודר, שיש עליו, שמצולם ללא הפסק. גם על ידי כוחות הביטחון של ישראל, וגם על ידי גורמים אחרים. אי אפשר באמת להחביא דברים בעזה. לא, אני מדבר שצה"ל יפעיל את זה. אבל אי אפשר באמת להפעיל דברים בעזה. אי אפשר להפעיל דברים שעוברים, אי אפשר להפעיל דברים בקנה מידה גבוה. צה"ל מפסיק להפציץ בעזה לאחרונה? אני לא חושב שצה"ל עובר על אמנת ג'נבה בהיקפים גדולים בעזה. אז אתה לא קורא חדשות. נכון, אני לא באמת לא קורא חדשות. זה בהחלט נכון. שמת לב לפעילות הענפה בהשטג נפולת? לא, יש פעילות בהשטג נפולת, אני לא שם לב לדברים. לא, אין. מה זאת אומרת? אין, אף אחד לא מתייחס להשטג שלי. אישית נעלבתי. זה בגלל שאתה כל הזמן במסטודון. איזה כל הזמן במסטודון? אני מבקר שם אולי פעם בחודש. כן? אני צריך לבקר שם פעם בשבוע, אני פשוט לא עושה את זה. למה אנחנו לא בעצם כולנו עוברים למסטודון? עוד לא היו לנו חרא מספיק. או לא? עוד לא היו אלינו חרא מספיק. בטוויטר? לא מספיק. אבל רגע, חשבי שאנחנו עזבנו את פייסבוק, עכשיו, סליחה, או, יפה, הגענו למאדרלורד, חשבי שעזבנו את פייסבוק בגלל שפייסבוק מכרו את המידע שלנו לכל דכפין, נטפליקס וספוטיפיי, ובעצם אנחנו בטוויטר כדי שאף אחד לא יפריע לנו. עכשיו אתה אומר שטוויטר הם לאנושות? מה לא בסדר? לא, פייסבוק היו חראים אלינו מספיק כדי שנעבור פלטפורמה. כן. טוויטר עוד לא יהיו חרים אלינו מספיק כדי שנעבור פלטפורמה. אז אני שואל, אז אני אחדד את הנקודה. טוויטר היו חרים אלינו בכלל? כן, תשמע, היו דברים קטנים שהם ניסו להיות יותר פייסבוק מפייסבוק. הם שינו את הכרונולוגיה של הפיד והוסיפו פרסמות ודחפו לנו כל מיני פיצ'רים שאנחנו לא צריכים ונותנו לנו כלים להשתלט על האלימות ברשת וכל מיני דברים כאלה. הם לא היו חרים בקנה מידה של פייסבוק, אבל הם חטאו מדי פעם בדברים שהם, כן, חרו לחלק גדול מהמשתמשים. בסדר. אפשר להגיד שזה צפרדיה מתחממת במים פושרים, אבל זה נשמע לי דברים די מינורים. תשמע, הם עוד לא היו חרא מספיק כדי שנעבור פלטפורמה, זה בדיוק מה שאני אומר. כן, אבל כמו שראינו בניסיון, ויסלח לי האדון היקר שממונה עלינו. אנחנו מתייחסים פה לטוטים, אני מניח. כן. שרת המסטודון העברי הראשון. כן, הבעיה עם, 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 עם מסטודון זה שאו שאין עליו בכלל פיקוח, ואז כל דכפין ייטב יזרוק זוהמה כרצונו, ובוא נגדיר את זה רע, או לחילופין שיש עליו יותר מדי פיקוח, בגלל שזה לא חברה מסחרית עם, עם יועצים whatsoever, ואז האדמין יכול להחליט לזרוק כל מי שבא, כל מי שלא בא לו בטוב. מסטודון? ופדרציה אנרכיסטית של דיקטטורות. נכון. כמו שאני נוטה להגיד לגבי אפל, ואגב, תוכנית זו מוקלטת על גבי מחשב אפל כרגע. כן, אבל על גבי תוכנת הקלטות אופן סורסית. נכון, תודה לאודאסיטי. אני מעדיף להיות בדמוקרטיה מתפרקת, מאשר להיות בדיקטטורה נוצצת. אבל אין דמוקרטיה. טוויטר הוא דיקטטורה, אולי דיקטטורה יותר עדינה מאשר פייסבוק, אבל עדיין כל הכוח נמצא בידי גוף אחד. אהה, אבל אמרת שמסטודון הוא פדרציה של דיקטטורות. כלומר, באיזו שלב, אלא אם אתה פותח לעצמך דיקטטורה שלך בעצמך, ויש עם זה בעיות כשלעצמו, אתה בעצם נמצא בתוך דיקטטורה. אתה בכל מקרה, כל מה שמסטודון נותן לך זה את האופציה לבחור את הדיקטטורה הנוחה לך. מה שאין לך בפלטפורמות אחרות. יפה. עכשיו, לפתוח דיקטטורה בתוך מסטודון זה לא פשוט. נכון. נכון? כלומר, לא הכי מסובך, אני חייב להגיד. אתה צריך שרת? אתה צריך שרת? כן, אנשים עשו את זה, זה לא כזה. אתה צריך שרת? כן, אתה צריך שרת. יפה, אתה צריך כסף בשביל זה, נכון? אני לא אומר שזה זול, אני אומר שזה אפשרי. יפה. אז אם אנחנו אומרים שזו דיקטטורה,
או שתבחר את הדיקטטורה, ואז אתה נמצא בתוך דיקטטורה, או שתפתח לעצמך דיקטטורה משלך, ואז רף הכניסה לאותה דיקטטורה שלך, סליחה, ואז רף הכניסה אל החופש, הוא גבוה מדי מכדי שאנשים ירצו להיכנס אליו. אתה רוצה שיהיה שרת פסאודו דיקטטורי במאסטודון, שיאפשר לך חוקים דומים לאלו של טוויטר. אני לא חושב שאני אמרתי דבר כזה. לא, זה מה שאני רוצה. זה מה שאתה רוצה. זאת אומרת, אם נסתכל שנייה על מה שקרה בטוויטר באזור תחילת העשור, יכולנו לכתוב כל מה שאנחנו רוצים, והפיד סופג הכל. נכון? ומאז נכנסו כל מיני רעות חולות לתוך טוויטר, ומה שנקרא ארצים הגיעו, כי עשו טוויטר בעברית, ועכשיו זה כבר לא אותו טוויטר כמו שהיה פעם, ואני מתגעגע לתקופה שזה היה לגיטימי להתגעגע לטוויטר של פעם. אתה מכיר את ספטמבר הארוך? אני מכיר את ספטמבר השחור. ספטמבר הארוך הוא הספטמבר שבו נפתחו שערי האינטרנט וכל העולם נכנס פנימה. זה קרה אי שם ב-95 אני חושב. בספטמבר כל הסטודנטים בקולג'ים יצאו לחופשה הביתה ועלו לאינטרנט ולא יצאו משם מאז. וכל האנשים שהיו שם לפני כן מתייחסים לזה בתור אסון שלא נגמר מאז ספטמבר 95 או איזה שנה שזה לא הייתה. והם קוראים לזה ספטמבר הארוך כי הוא נמשך עד היום. כן, אז בערך אותו דבר. תודה לך על פיסת ההיסטוריה המדהימה הזאת. אותו דבר, אנחנו עכשיו, יש לנו בטוויטר. נכון? ואז אתה אומר, טוב, מסטודון זה הפתרון. נניח. פתרון לאיזה בעיה שוב? לבעיית השליטה של קורפרטיב? של קורפרטיב? הדיקטטורה של הסושיאל נטוורקינג. הדיקטטורה של הקורפורט על גבי הסושיאל נטוורק, שמסטודון אמור לפתור. כי בעצם בכל שרת מסטודון יש לך אדמין משלה. האדמינים הם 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 עושים את אותה, הם חוטאים באותו דבר. הם דיקטטורים. הם דיקטטורים. עכשיו כדי להשתחרר מכל הדיקטטורים אתה צריך בעצם לפתוח שרת. לפתוח שרת זה סרט. יפה. מה שמסטודון נותן לך זה לא פתרון לבעיה. זה אופציות אחרות. אבל אני רוצה פתרון לבעיה. הפתרון לבעיה כורך את הפלת הקפיטליזם. בוא. את הבעיה של השתלטות הקורפורט פאוור על גבי המין האנושי, אנחנו לא נפתור על ידי אפליקציית סושיאל נטוורקינג אופן סורסית. זה ייקח כלים קצת יותר חזקים מזה. נניח, אם בכלל. כל מה שמסטודון עושה זה אומרת, אם הדיקטטורה של טוויטר לא מצאת חן בעיניך, יש לנו כמה מאות או אלפי דיקטטורות אחרות שתוכל לבחור בהן. נכון. אם זה לא מעניין אותך, אז יש לך גם את האופציה ללכת לבד, זה אמנם יקר, זה אמנם מסובך, אבל יש לך את האופציה. כן. זה הכל. לא מתיימר לפתור שום דבר, וזה כן מתיימר לתת לך עוד אופציות, במידה וטוויטר לא מספיקה לך, או לא משרתת אותך נאמנה לדעתך. זאת אומרת, הוא בעצם פותר לי את הבעיה של כל הקוד שנכתב עבור טוויטר, נמצא עכשיו באופן סורס, ואני יכול, ואז הבעיה שלי היא לא של תוכנה, אלא של משאבים. זה בעצם מה שאתה אומר שמאסטודון פותר לי. ושוב, אני לא חושב שמאסטודון פותר את בעיה קיימת, אלא נותנת עוד אופציות, מכניסה עוד אופציות לאקוסיסטם של סושיאל נטוורקינג. בסדר, זה אומר שפותר את הבעיה שבן אדם שלפני קיומה של מאסטודון לא הייתה לו תוכנה להפעיל רשת חברתית, ואחרי בועה של מאסטודון יש לו תוכנה להפעיל את הרשת החברתית, נכון. אבל עדיין צריך משאבים כדי להפעיל אותה. לא שלהריץ סרבר בימינו זה כזה הרבה כסף עבודה, אבל דורש מעט תחזוקה ומעט מימון, כן, כדי לקיים אותו, כי מה לעשות, הוא קיים בעולם האמיתי ולא בעולם הווירטואלי. כן, אבל אני לא רוצה, אבל אני לא אתייחס שנייה לבעיית המשאבים, אני רוצה להתייחס לבעיית צורת הממשל. גם צורת הממשל, ויחד עם הבעיה של צורת הממשל, זה בעיית הימצאות האנשים שאתה רוצה לדבר אליהם, כי ברשת חברתית אתה רוצה להיות חברתי, כלומר לדבר אל עוד אנשים. עכשיו, אם אתה מקים לעצמך דיקטטורה משלך, מסטודון, שרת מסטודון משלך, אז אתה יכול לכתוב שם מה שאתה רוצה, אבל יראו אותך רק אם תסתכל בפיד הפדרציה, ששם אתה תקבל ים זבל ואף אחד לא יראה אותך. בעצם אז האפשרות האחרת שלך היא להיכנס לאיזשהו שרת. הבעיה, אם ניכנס לשישועות,
זה כמו ש... כמו שצייסתי לפני איזה כמה ימים, אפליקציית העברת המסרים שלי כל כך מאובטחת שרק אני, שאני מדבר בו רק איתי, mm-hmm. רק עם עצמי. ואז הרשת החברתית שהיא אומנם פתוחה, מתבטלת, בגלל שאין חיים לדבר. מה הטעם בטלפון? שלכולם יש אותו. ברגע שיש לך מכשיר טלפון אחד, אין בו שום טעם. ברגע שיש לך שניים, יש לך קו ישיר לדבר עם בן אדם אחד. זה שימושי. ברגע שיש לך שלושה מכשירים, אתה יכול לא רק לדבר עם שני אנשים שונים, הם גם יכולים לדבר ביניהם. האפקט מוכפל. נכון. לזה קוראים אפקט הרשת. יפה. האפקט הרשת הוא סיבת הקיום והפועלו היוצא הגדול ביותר של כל רשת חברתית. זה כדור שלג מתגלגל. ברגע שיש לך יותר, יש לך יותר, וברגע שיש לך יותר... ברגע שיש לך יותר משתמשים, יש לך יותר ערך לרשת. ברגע שיש לך יותר ערך לרשת, אתה תמצא יותר משתמשים. הבעיה בכדורי שלג זה שלפעמים הם ביצה ותרנגולת. זאת אומרת, אתה אומר בעצם, הבעיה מקבילה לבעיית הליכודניקים החדשים. אפשר להגיד אם הליכודניקים החדשים לא היו כאלה בכלל. לא, אבל אני לא חלק מהליכודניקים החדשים, אבל הבעיה המרכזית של הליכודניקים החדשים, זה שהם אומרים... אם היו לנו 60 אלף מתפקדים, אז היינו יכולים להשפיע, אז אנחנו עובדים לאט לאט. בינתיים אין להם, ולכן הם לא יכולים להשפיע. אותו דבר לגבי מסטודון. זה נורא נחמד שיש רשת, אבל אם יש שם ציוץ פעם בשעתיים, חיצרות, סליחה. מה זה שווה? מה זה שווה? קודם כל יש אנשים שעשו... סליחה? כמו שנקרא, לדבר אל הלמפה. אז יש אנשים שעשו את המעבר לשם טוטלית והם עזבו את הספארי. אשכרה? והם חיים שם את החיים שלהם. אני לא מסוגל לעשות את זה, אבל הם כנראה מצאו מספיק ערך ברשת הזאת כדי לספק אותה. אני חושב שעד שטוויטר לא יהיו חרות מספיק כדי שאני אסגור אותם סופית, והם עוד לא היו, אז אני גם שם וגם שם, אני מוצא ערך גם בזה וגם בזה. יש כאלה שמצאו ערך רק באחד מהם. העניין הוא שמה שאני חושב חשוב במסטודון זה שהוא יהיה שם כשטוויטר יהיו מספיק חרות כדי לגרום לי לסגור את הברז סופית. זה מזל שפתחתי חשבון בכל אחת ואחת מהשרתים העיקריים של מסטודון. כן, אני לא מבינה מה עשית את זה. כדי לתפוס את היוזר. אוקיי. חשוב לתפוס את היוזר, לא? תחשוב, אם מוקס 2000 היה תפוס במסטודון דוטור. זה כמו להגיד ששווה לתפוס את המיטה הכי טובה בחדר של בית מלון, ולכן אתה עובר חדר חדר בכל החדרים במלון, בכל המלונות בעיר, ושם פתק קטן זה של הרנב על כל מיטה. לא. זה חשוב לתפוס את המיטה בסוויטה הנשיאותית והמלכותית, במלון... במלון הכי טוב בעיר. אבל עשיתי את זה בכל המלונות בעיר. לא, עשיתי את זה בערך בחמישה. טוב, זה עדיין נראה לי קצת מוזר. לא, עשיתי את זה במסטודון המרכזי, במסטודונות אורג, ועוד איזה כמה. עכשיו עם שלי, זהו. It's mine. הייתי רוצה לפתוח אותך את הנקודה הזאת, שאתה בעצם סגרת את חשבון הפייסבוק שלך. מזמן. מזמן. ובעצם בגלל שסגרת את חשבון הפייסבוק שלך, אתה יודע, יש אנשים בפייסבוק שפשוט יש להם פרופיל, בסדר? והם לא מפרסמים כלום בו. זה אני הייתי במשך שנים לפני שסגרתי אותו. בסדר. בעצם כל מיני דברים שקורים לי בחיים שאני מפרסם בפייסבוק, כי יש לי חיים מחוץ לפלטפורמה המלהגת, אתה לא יודע אותם, ויותר מזה, גם כל מיני מנגעוני הבטחה שמבקשים לך, תן את חשבון הפייסבוק שלך, בשביל ה-O-O-F, או איך שקוראים לזה, אתה נחה כלפיהם, ואתה צריך להתחיל להכניס את חשבון הגוגל, או ממש לתת יוזר סיסמה. אוקיי, אז יש לי שתי תשובות. קודם כל, כל מערכת הבטחה שדורשת חשבון פייסבוק בתור אחד מהקרדנשלס שלה, היא לא מערכת הבטחה שאני מוכן לסמוך עליה, ואני לא משתמש בשום שירות שמחויב בחשבון פייסבוק כדי להשתמש בו, ונראה לי שזה פיצ'ר, not a bug. זה פיצ'ר, זה פיצ'ר, כי אם יש לך, נגיד, אתה נכנס לאיזשהו אתר של משחק, אני אתן ספציפי, אם אני נכנס, נגיד, לארמור גיימס, שאני מאוד אוהב לשחק במשחקי פלאש, יש לי חשבון ארמור גיימס, אין לי חשבון פייסבוק, זה לא? עכשיו, כדי ליצור את חשבון הארמור גיימס שלך, אתה היית צריך לתת להם
את האימייל שלך ואת ה... ולהמציא סיסמה ולעשות ציינים ולעשות אישור באימייל וכן הלאה. אני כל מה שאני צריך לעשות, בסדר, בגלל שלא אכפת לי מההבטחה בארמור גיימס, אני צריך ללחוץ על כפתור, לוגין מויז פייסבוק, בפייסבוק הייתי צריך להגיד, טוב, אני מאשר להם, וזהו, יש לי חשבון... נכון. עכשיו אני מדבר רק על מקומות שבהם לא אכפת לך מההבטחה. אין דבר כזה. מה זאת אומרת, מה אכפת לך אם מישהו משחק לך במשחקים? אכפת לי שמישהו ייכנס לי לתוך ה... ברגע שמישהו ידע את הקרדנשיות שלך, הם... לא, אוס, לא נותן להם שום אפשרות מעבר למה שהשארת להם בהתחלה. כל מה שנותן להם זה לדעת שאתה קיים וזה הגיל שלך או זה המין שלך או whatever. קודם כל גם גוגל עושה אוס. בסדר, אני סומך על ההבטחה של גוגל הרבה יותר משאני סומך על ההבטחה של פייסבוק. וזה עובד לי יופי. טוב. הדבר השני שרציתי להגיד, זה שהרבה אנשים פה לא יודעים את שמך האמיתי, אני קורא לך מר ארנב. נכון. אבל אם שמך האמיתי הוא XMix נגיד, כן. ויש לך חשבון פייסבוק, xmix@facebook.com, אז אני לא ממש אכפת לי ממר XMix, אני אכפת לי מארנב, נראה לי בן אדם הרבה יותר משעשע. אתה יודע שיש אנשים שאמרו לי ההפך? אני יודע, ברור, לכל אחד יש את האישיות שהוא רוצה להראות בסביבות שונות, וכל אחד בוחר את האישיות שהוא רוצה להכיר, מתוך סט האישיות שיש לבן אדם. אוקיי, אבל אז אני צריך לספר לך את הדברים, אתה יודע, זה נפרד. זה המחיר של לחיות ביותר מרשת חברתית אחת. אם היית רק בטוויטר, אז לא היית צריך לעשות את זה פעמיים. סגור את פייסבוק. אוקיי, עוד משהו שקורה בפייסבוק ולא קורה בטוויטר, בפייסבוק יש תמידיות. זאת אומרת, היא שומרת לך טיימליין של אירועים שקרו בכל מיני ממדים לאורך כל השנים שאתה נמצא בה. ואתה יכול לראות את זה גם כשאתה מתקשר עם בני משפחה לדוגמה. בסדר? אירועים שנגיד אתה והאחים שלך היו ביחד באיזה מקום והצטלמתם, אז אתה יודע, אתה יכול לגשת לאינפורמציה. בטוויטר אין לך את זה. טוויטר זה פשוט להקיא. להקיא, להקיא, החוצה. עכשיו, אתה אף פעם לא יכול לקחת, לקבל פנורמה של דברים שראית. אני בטוח שלפייסבוק יש פיצ'רים שהם היו באים בתור פיצ'רים של רשתות חברתיות שאני כן מנוי להן, הייתי מאוד נהנה מהן. אבל אף אחד מהפיצ'רים שלה לא מושכת אותי מספיק כדי להשקיע את זמני ואת ביטחוני האישי ברמת מדמנה המצחינה הזאת. כי אני לא רוצה להרגיש כמו שאני מרגיש כשאני משתמש בפייסבוק. איך אתה מרגיש שאתה משתמש בפייסבוק? נגיד שאני נכנס סתם למובייל אפליקיישן ולא נותן לו שום מחסור. סתם נכנס. לראות את החברים שלך. כשאני ואתה הלכנו מהחומוס, כן, לפה, כן. עברנו בדרך ליד הפאזל החברתי הגדול בעולם. נכון. היה שם גדר משטרה כזאת שמקיפה את המתחם, שבו נכון. אנשים ישבו ושיחקו בפאזל. כן. הייתה כניסה אחת למתחם, והיא הוגנה על ידי שומר. כן, די מבוגר, אפשר לציין. זה סטריאוטיפי, אבל נכון במקרה הזה. לא, כי הוא ישב, הוא לא הסתכל עלינו, הוא לא שמר על כלום, ואז הוא פשוט הסתכל עליי בעיניים ונתן לי לעבור. אז אליי הוא הסתכל לי בעיניים, ואז ביקש ממני לפתוח את התיק. ואז משמש לי בתוך התיק. ואז שאל אותי, מה יש לי בתיק? עכשיו, יש לי הרבה מאוד דברים בתיק. אחד מהם זה גנג'ה, אבל יש לי הרבה מאוד דברים בתיק. אני סוחב ג'אנקיטי מכל מקום. אני אתחיל עכשיו להגיד לו, מה יש לי בתיק, זה ייקח כל היום. אני מזכיר לך להיפטר מזה לפני שאתה עולה על מטוס. תודה. למקרה שתשכח. תודה. אז אמרתי לו, יש לי פה חולצה, כי זה היה הדבר הכי ברור שבלט ליין שיש לי בתיק. הוא אומר לי, ומה עוד? יש לי גם ארנק, ומה עוד? ככה הרגשתי בפייסבוק. אבל אתה לא צריך לענות לשאלות האלה, בפייסבוק. אני גם לא צריך לענות עליהם לשומר. זה פשוט אני מרגיש כאילו ככה מצופה ממני. אוקיי, אבל טוב, בסדר, אוקיי, אין בעיה. הנקודה היא שהיום בפייסבוק זאת הרשת החברתית הנפוצה ביותר בעולם. כשאתה מחליט שלא להיות בפייסבוק, אתה מוציא את עצמך מהכלל. אני בן אדם שמשתמש בלינוקס, אתה מדבר איתי על להוציא את עצמי מהכלל? גם אני משתמש בלינוקס, זה לא להוציא את עצמי מהכלל. אני לא משתמש בווינדוס, אוקיי? בוא נגיד ככה. אוקיי, נניח שיש תוכנה שחייבת ווינדוס.
רוב העולם עובד עם תוכנות למוזיקה שאני לא מסוגל לעבוד איתם, כי אני לא עובד לווינדוס. הבנתי. מה שנקרא, ועל פי... אף על פי כן, אני עושה מוזיקה על לינוקס. הבנתי. יפה. אז אני רגיל כבר להוציא את עצמי מהכלל. אני בן אדם, אני פאקינג גבר בשנות כמעט 40 לחייו שהולך עם לק כחלחל על הציפורניים. אתה מדבר איתי על להוציא את עצמי מהכלל? זה אולי לא לגיטימי בארץ הקודש והדם, אבל זה לגמרי לגיטימי בארץ הנאצים. כאילו שלא עשיתי את זה כשהייתי פה. נכון, אבל כאן הסתכלו עליך מוזר, ושם זה לגיטימי. שם אתה רואה עורך דין עם פרצוף חצי מקועקע. אני יודע כי ראיתי אחד כזה. בסדר? היה לו, היה לו על, על הלכי קעקוע של קורי הכביש. כן. בסדר? והוא היה עם, עם, עם לבוש של עורך דין בדרך למשפט. כן. כן. בארץ לא היו נותנים לו להיכנס לבית המשפט, בגלל שהארץ כולם מיינסטרים. עכשיו... כולם עם יוניקלו. כולם עם יוניקלו. כולם עם יוניקלו. זה, פעם זה היה מעיל דובון, מה אתה מעדיף? תכלס. כן. צבע זית. זה שאני עדיין לא מסוגל ללבוש את הצבע הזה? לא, אני כבר עבר לי. כן? כן, יש לי מדי פעם איזה חולצה, חולצה כזאת. זה דווקא טוב, כי בעצם כשאתה מייחס איזה משמעות בפרספקטיבה מסוימת, אז אתה עדיין שבוי בידי אותה פרספקטיבה, של אם אתה, אם בזמן הצבא, היית צריך ללבוש מדי זית, וזה יצבן אותך בגלל שהיית חייב ללבוש את זה. ועכשיו, אחרי שנגמר הצבא, אתה לא רוצה ללבוש את זה, אתה עדיין שבוי בידי צבע הזית. אבל לא הכחשתי שזה המצב, אני פשוט לא מסוגל ללבוש את זה, זה עושה בבחילה. זה שאני שבוי בידי הטראומה שעברתי פה בישראל, זה לגמרי נכון, אין לי מה להגיד נגד זה. אז מה, חצבת? חשבתי שיהיה לי בעיה עם הרב-קו כשאני אגיע לארץ, מכיוון שהפעילו פה עכשיו את התוכנית החדשה ברחבי דן, שאי אפשר יותר לקנות רב-קווים מהנהג. אבל הבנתי שברחבי גוש דן אני דווקא מסתדר יפה מאוד, אם אני פשוט חונה בסנטר והולך ברגל לכל מקום שאני צריך. כן, בגלל זה אני גר בתל אביב. כן. דיברנו על זה פעם. אני יכול להגיע לכל מקום בין פלורנטין ליהודה מכבי, על גבי אופניים, גם ברגל זה פשוט ייקח פי שתיים זמן. כן, ואם אני צריך לנסוע באוטובוס, בדרך כלל זה כדי לנסוע בין עירוני, ואז גם בדרך כלל יש רכבת. איזה כיף זה לגור בתוך מרכז תל אביב? אני לא יודע. עכשיו, ביממה הזאת שאתה מסתובב עכשיו בתל אביב? אני גר באשדוד. בסדר, אבל עכשיו שאתה מסתובב בתל אביב, אתה חונה בסנטר, כן. ואז אתה מסתובב במרכז תל אביב, כן. ואתה חווה סוף סוף למה אני גר כל כך הרבה זמן בתל אביב, כי אני לא רוצה לעלות על דברים עם גלגלים ממונעים. לא רוצה, לא אופנועים, לא אוטובוסים, לא מכוניות, כל הדברים האלה הם חר. תחתית. תחתית זה סבבה, אבל אין. חשמליות. הרבה פעמים, כאילו המשפחה שלי גרה באזור השרון, אז הרבה פעמים אני מעדיף לקחת את הרכבת שלוקחת פי שלוש זמן, עם להגיע מהבית שלי לרכבת, לקחת את הרכבת, לנחות איפה שהיא נוחתת, כי היא עושה סיבוב עצום דרך ראש העין, ואז עוד הליכה ארוכה מהרכבת אל איפה שזה לא נמצא. אני מעדיף לעשות את זה הרבה פעמים מאשר לקחת אוטובוס. אולי תעבור לאוסלו. כן, אבל קר שם. אבל הם הודיעו שעד סוף השנה הנוכחית, הם מפרקים את אחרוני מגרשי החנייה בעיר. נראה לי שאוסלו נמצאת בנורווגיה, ונורווגיה נמצאת מחוץ לאיחוד האירופאי. אז אני לא יכול לעבור לשם אלא בלי בירוקרטיה. ואנחנו כבר יודעים שהארנב שונא בירוקרטיה. אז תעבור לעיר אחרת שמתנקה מהמכוניות שלה. מה, ברלין? ברלין לא תתנקה מהמכוניות שלה בחיים, זה לא יקרה. באמת? יש מכוניות בברלין? מעט מאוד. מה פתאום? באמת? המון. כל פעם שהייתי בברלין. זה יקרה, כן, אבל זה יקרה בכל עיר אחרת בגרמניה קודם. אז לאן אתה חושב שכדאי לעבור? אולי... אמסטרדם. אמסטרדם. כן, אמסטרדם. זה אחלה מקום. אמסטרדם זה אחלה מקום. כן, שמעתי אבל שאמסטרדם יקרה. זה עניין של כוח הקנייה שלך, אתה יודע. במובנים מסוימים גם ברלין היא יקרה מפה, פשוט אתה גם מסתכר בהתאם. מה זאת אומרת ברלין היא יקרה יותר מפה? במובנים מסוימים, למשל כוח האדם או כל מיני כאלה. לפתוח חברה בברלין יהיה לך יותר יקר אולי.
לפתוח חברה? גם שאני רוצה לפתוח חברה. אני סתם אומר. אוקיי, כן, האמת, אני מכיר כמה אנשים שמעסיקים בברלין, כשאתה מסתכל מהצד של המעסיק, על חוקי העבודה, שחוקי העבודה הם מאוד בעד המועסקים בגרמניה, זה מאוד קשה. הרבה פעמים מעסיקים בגרמניה מעדיפים להעסיק פרילנסרים, עובדי קבלן, whichever, אנשים שהם לא צריכים להיות מחויבים לתנאים הסוציאליים שלהם, נכון, כדי לקדם עניינים. זה בדיוק אותם תנאים סוציאליים שעשית וואו פעם קודמת שסיפרתי לך בפרק הקודם על מה עובר עליי. נכון, אבל עכשיו אני מסתכל על זה מהצד השני, זה מאוד בעייתי. עכשיו, שלא תבין לו נכון, בישראל להיות מעסיק זה הכי רע, אוקיי? כי כבר יש את המעסיק, אז פתאום כל רשויות המס נכנסות בך חוש הרמוטה. לא יודע, מותר לי להגיד החוש הרמוטה כאן בפודקאסט? זה פודקאסט שלך, מה אתה שואל אותי? לא, אתה אחראי לעריכה בו. אני לא עורך כללות. יופי, החוש הרמוטה. אפשר להגיד גם החוש הקשוקה. כן, כן. עוד לא. עוד לא, כי לא יום שבת בצהריים ואין כאן שקשוקה. איזה יום היום בכלל? ראשון? נכון, זה כיף שאני לא שכיר. בכל מקרה, אבל אני לא מעסיק אף אחד. אבל אני יודע שבאדם שמעסיק אנשים בישראל, אז יותר קשה. אז גם את זה לא הייתי רוצה לעשות כאן. באופן כללי הייתי רוצה להיות בועתי לחלוטין. במקלט מס על הירח. במקלט מס על הירח, או בשוויץ, או במלדיבים, גם טוב. ולעשות את הדברים שאני אוהב, בשביל מלא כסף. כן. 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 אני לא בטוח אם זה אפשרי. אבל אני אשתדל. וידאו קונפרנסינג מהירח זה בעיה. אנשים, מעסיקים לא אוהבים לעשות וידאו קונפרנסינג. אני יכול להגיד לך בצורה חד משמעית, אני מנסה להקטין את מספר הפעמים שאני הולך למקומות בשביל פרויקטים. וכל פעם יש את הריטואל של מה אתם צריכים לעשות, מה הפרויקט הזה דורש ממני, וכל פעם זה תגיע אלינו למשרדים, נשתה קפה, נראה לך את המערכת, כדאי לך, בוא אלינו לחצי שעה, וזה נגמר בשעה לכל כיוון, ועוד 3 שעות ישיבה של בלבולי שכל וחתימות על חוזים מעצבנים. אז הקטע של המקלט מס על הירח או במלדיבים, לא, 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 לא קורה. אתה צריך לעשות את אותו הדבר אם תעבור? אין ברירה אלא להיפגש עם לקוחות, בין אם רימוטלי או פנים מול פנים, תמיד זה נמתח ונמתח. יש לי הרגשה שזה קטע של ישראלים, אתה יודע. כן? כן. ישראלים רוצים לראות אותך. הבעיה בצד השני של האוקיינוס, זה שכמו שאמרת, אני כבר לא בפלח האוכלוסייה המועדף, ואז התחרות על התפקיד שאני רוצה היא הרבה יותר קשוחה. מה הפלח המועדף? גבר אשכנזי... אתה מתכוון שאין לך זכויות יתר שם. נכון, שם אין לי זכויות יתר. אני יכול להציג את רזומה מסוים, אבל גם ההודי, חברי ההודי היקר, יכול להציג רזומה דומה, וזה לא משנה אם הוא אמיתי או לא. התחרות היא הרבה יותר קשה. אתה אומר שזה בסה שלא שופטים אותך רק לפי צבע האור, אלא גם אשכרה על פי הרזומה שלך. בארץ זה לא בסה, בכל זה כן. אבל אני הזהתי אותך כבר שאתה צריך לוותר על הפריבילגיות שלך כשאתה עובר. נכון, נכון. לא אמרתי ש... תראה. No, but you said it was easy. עם הגירה זה היה דבר קל, כולם היו עושים את זה. אני לא בטוח. כן. אבל חלק גדול מהאנשים, כן. כן. תשמע, האמת, בוא לא נתעלם מזה שלהגר נחשב כדבר מאוד סקסי ושיקי. אולי זה נחשב ככה בגלל שאנחנו יהודים ויש לנו אינסטינקט פנימי לנדוד. למה אתה חושב שהיהודים זה המאגרים היחידים בעולם? לא, אבל יהודים יודעים לעשות בגדול 3 דברים שמאוד דומים לגמדים. אתה נהיה גזעני יותר מפרק לפרק. אין בעיה. לא, זה לא משהו יהודים עושים נהדר כסף, מלחמה ונדודים. בדיוק כמו גמדים, נכון? אני עושה את הפרצוף שאני עושה כשמדברים איתי על יהודים בגרמניה. לצופים שלנו, אתם יכולים לדמיין אותי עושה פרצוף של מישהו שכרגע דיברו איתו על
יהודים בגרמניה. זה רק בגלל שאין לך רכבת ליד הבית בגרמניה. בגלל זה מה? וזאת עושה פרצוף. כי אין לך רכבת ליד הבית בגרמניה. אני לא עוקב. אבל העולם מוצף מאגרים. יש מאגרים מגואטמלה שמתדבקים על שערי ארצות הברית, ויש מאגרים מסוריה שמתדבקים על שערי אירופה, ויש מאגרים מטורקיה ומאגרים מיפן ומאגרים מסין ומאגרים מכל מקום שהולכים לכל מקום. זה נקרא גלובליזציה. נכון, אבל בוא נעשה הפרדה בין המאגרים שמגיעים מארצות ממש עניות, בסדר? ארצות שמשתכרים $2 ביום, שמאגרים למערב, לבין מאגרים שמעלים את האיכות החיים שלהם, או אפילו לא משנים אותה, בקצת. אני לא רואה למה לעשות ההפרדה הזאת. כי היא מאוד חשובה. כי ההפרדה הזאת, כשיפני מגיע לארצות הברית, הוא לא משנה תנאי החיים שלו משמעותית. הוא עושה את זה בגלל שיש איזה וייב, או בגלל ששם הדברים קצת שונים, או בגלל שהוא רוצה שינוי, או שהוא רוצה... הוא רוצה את החלום האמריקאי. יש איזה וייב, זה לא שמשהו רודף אחריו. הוא רוצה לשנות. כשישראלי מגיע לברלין, אז הוא יכול להיות שהוא עובר למקום שהיה בו קצת קשה, למקום שהיה בו קצת קשה, למקום שממש נוח. אני חושב שמאוד חשוב לעשות את ההפרדה הזאת. כי ישראלי שעובר לברלין, זה לא שבארץ הוא היה מת, אבל הוא פחות נוח. גואטמלי שעובר לארצות הברית, סרי הניח שבגואטמלה הוא היה רעב, ממש, פיזית, כל הזמן. אני חושב שאנשים שרוצים להגר למדינה אחרת, הם מהגרים, מכל מדינה לכל מדינה, והם מהגרים כי הם רוצים או צריכים או חייבים או אין להם ברירה, או כי סתם מתחשק להם לאכול אוכל שונה למשך איזה כמה שנים. זה לא משנה. הם צריכים לקבל את אותם זכויות, הם צריכים לקבל את אותה קבלת פנים. זה כן משנה. כי יש הבדל בין אנשים שבורחים ממקום שהוא כמעט הורג אותם. אוקיי, בוא נפריד בין מהגרים לבין פליטים. זה הפרדה שאתה רוצה לעשות? לא, פליטים זה הפרדה שלישית. בוא נשים אותם שנייה בצד. אני מדבר על אנשים שנמצאים במדינה, לא שטובחים בהם, אבל שהם מאוד עניים בה, כמו לדוגמה, מדינות אפריקה שאין בהם כרגע מלחמה, או מדינות מרכז אמריקה שאין בהם כרגע מלחמה, והם עוברים למקום שהוא בעשרות מונים יותר עשיר מהמקום שממנו הם הגיעו. ההפרש הזה הוא כל כך גדול, שאתה לא יכול להשוות אותו להפרש למכפלה הזאת של עוד 50% שכר בגרמניה יחסית לישראל. מה האפקט שההפרדה הזאת שאתה מנסה לעשות תגרום? אני לא זוכר על מה, איך הגענו לנושא הזה. למה להפריד? איזה יחס שונה אתה מצפה לתת לאנשים מסוג א' ומסוג ב'? אני הזכרתי. כי בעצם, איך הגעתי לזה? אמרתי שיש וייב כזה ש... להגר מישראל החוצה, לא משנה לאן, זה מגניב, זה סקסי, זה שיק. אני לא רואה את זה ככה. בטח שכן, זה הווייב שיש בארץ. כל שיחה תל אביבית מתחילה בנו, אז מתחנו עוברים מכאן. נו כן, אבל זה בגלל שצריך ואין ברירה, לא וזה ירוס לנו את החיים, אבל אנחנו חייבים לבוא למקום עם חיים שאפשר לחיות בו חיים נורמליים. זה לא נראה לי שיק, וזה כולם אומרים לי שהם היו מתים לעבור, אבל הם לא יכולים כי החיים וכאלה זה... כולם אומרים לך? אף אחד לא מקבל את זה בתור החלטה זלזם, כולם בעיניים הנוגות אומרים הלוואי ויכולנו. באמת? אני הייתי בטוח שזה. אלה שלא עוברים, כן? ולכלי שכן עוברים, אומרים זה קשה, זה לא קל, החורפים והמרחק והחיים, אבל לא הייתה ברירה, לא השאירו לנו ברירה, היינו חייבים לעבור. אף אחד לא אומר בוא נעשה את זה כי זה כיף. טוב, זה לא הווייב שאני קיבלתי. וואלה. אני קיבלתי את ההרגשה שאנשים בארץ חושבים שלהגר זה דבר מגניב לעשות. אבל כרגע זה לא מסתדר לי. זה מזכיר לי קצת את כל עניין הגלוטן.
זאת אומרת, זה דיאטה טרנדית ומגניבה, אבל תכלס, אנשים שבאמת עוברים לגלוטן, כי הם צריכים את זה, זה אנשים שיש להם מחלה כרונית, לא אנשים שזה בא להם מגניב באותו רגע. אז אני מכיר את כל החולים כרונית שהיו חייבים לעבור, כי לא הייתה להם ברירה, ואתה אומר, כן, אבל יש עוד מלא אנשים שמסתכלים בחוץ ונראה להם מגניב, אז הם עושים גם, אבל אנשים האלה לא עושים את זה באמת. הם עושים את זה כי זה טרנדי. ברגע שיעבור הטרנד, הם יעשו משהו אחר. ולזה יש גם כל כך הרבה אנשים שמהגרים כי זה מגניב, ואז הם מגלים שזה בעצם נורא קשה ויקר ולא פשוט בכלל, וחוזרים חזרה, ואז אומרים שלהגר זה לא מה שכולם אמרו. כי הם לא עשו את זה בגלל שהם רצו לעבור, הם עשו את זה כי כולם עושים את זה כנראה מגניב. אבל זה לא מגניב. זה קשה וזה מעניש, ואתה עושה את זה כשאין לך ברירה אחרת. ואתה מאמין שעשית את זה כי לא הייתה ברירה אחרת? כן. אוקיי. אז כנראה אני לא עושה את זה בגלל שיש לי ברירה אחרת. עדיין. ככה זה נראה בינתיים. ככה זה נראה בינתיים. נראה אם באמת תעבור בינואר, כמו שאמרת. לא נראה שזה קורה. יש לי כבר פרויקטים מתוכננים לתוך ינואר. חבר'ה, שמעתם את זה, זה לא הפרק האחרון של נפול של נמושות, כנראה שיהיה עוד פרק אחרי זה. היי, סליחה. גם במידה, ואני אעבור לברלין בינואר, או במרץ, או ב... זה לא באמת משנה מתי. זה לא שנפסיק לעשות את הפרקים האלה, אנחנו נצטרך, ברגע שאני אעבור ואהיה בחול, אנחנו עדיין נוכל לקרוא לפודקאסט שלנו נפולת של נמושות, פשוט שנינו נהיה באותו צד של הגבול הישראלי. זה יהיה מעניין. זה יהיה מעניין, אבל זה לא יגרום לביטול הפוד. אוקיי, שמעתם את זה פה. שמעתם את זה פה. אני חושב שהגיע שעת סיום, לא? כן, כן, הגיע שעת סיום. אז מה, אני מחא כפיים? לכל מי שהחזיק איתנו את כל הפרק עד עכשיו? כן. וואי! קליפינג! קליפינג. אפלוס, נאו. תודה שהזנתם. תודה שהזנתם, היה לי כיף. היה לך כיף? היה לי כיף. זה נחמד לשמוע, שמעתי מכל מיני כיוונים לאחרונה, שאנשים באמת מאזינים לפוד ונהנים ממנו, אז זה נורא נחמד לשמוע. אם אתם נהנים, ספרו לנו, ואם אתם לא נהנים, ספרו לחברכם. שלא יהנו גם. ותעשו לייק, סאבסקרייב, אתם יודעים כל הקטעים האלה, שימו לנו פידבק באייטיונס או משהו, אני לא יודע מה אומרים בפודקאסטים. באייטיונס? לא בפודבין? איפה אנחנו? אנחנו בפודבין, אבל באייטיונס איפה שעושים את הריוויוז. אבל אם אין לי אייפון? אתה לא בן אדם. אני לא בן אדם. גם לך אין אייפון. נכון, גם אני לא בן אדם. יש סברה שאומרת שאף אחד מאיתנו לא בן אדם. בן אדם זה overrated. כן. תשתמשו באשטג נפולת. וכן. אני לא אפסיק לדחוף את זה. רטווטו. רטווטו במלוא העוז. ביי. ביי.